בעזרת השם נמשיך בסיפור שאנחנו למדנו בשבועות האחרונים שנקרא מעשה מיחיגר בסוף השיעור בשבוע שעבר דיברנו על נושא מסוים שנחזור עליו קצת עכשיו מכיוון שזה חלק לא שמעו וגם אלה ששמעו זה נושא מאוד עמוק וכדאי להתבונן בו עוד קצת בנושא הזה ולחזור עליו וללמוד אותו. רבנו מספר שהיה הגיבור של הסיפור הוא החיגר, והחיגר, אז היה לו בעיה ברגליים, הוא לא היה יכול ללכת ברגליים. רבנו מציין, הוא היה יכול לעמוד על הרגליים אבל הוא לא יכול ללכת. והוא שמע שיחה בין החמה ללבנה והחמה אמרה ללבנה רפואה לרגליים. והרפואה שאומרת החמל הלבנה שיש דרך אחת ומהדרך הזאת יוצאים כמה דרכים ויש, ויש מפוזר, בכל הדרכים מפוזר אבק גם בדרך שממנה יוצאים כל הדרכים מפוזר אבק וגם בכל דרך ודרך מפוזר אבק והאבק הוא משנה את מהות הדרך ואז רבנו מציין שיש ארבעה דרכים והארבעה הדרכים האלה דרך אחת שכל מי שהולך על הדרך הזאת ודורך על האבק הזה נהיה צדיק ויש דרך אחת שכל מי שהולך ודורך על האבק של הדרך השנייה נהיה אפיקורס ודרך שלישית יש אבק שכל מי שדורך עליו נהיה משוגע והדרך הרביעית זה שיש דרך של צדיקים שמקבלים על עצמם איסורים ומכיוון שהם מקבלים על עצמם איסורים אין להם כוח ברגליים ללכת אז המפזרים אבק תחתם שיהיה להם כוח ללכת ואז החמה אומרת ללבנה שכל מי שיש לו בעיות ברגליים וילך על הדרך של הצדיקים שמקבלים על עצמם מסורים, וידרוך על האבק שלהם אז על ידי זה הוא יתרפא כי הרפואה של כל החיגרים זה על ידי האבק של הדרך של הצדיקים שמקבלים על עצמם איסורים ואז החיגר שומע את זה והוא הולך למקום הזה הוא מיד מגיע למקום הזה של הדרכים עם האבק. כמו שאנחנו יודעים הסיפורים של רבנו כידוע זה משלים ורמזים לנקודות וליסודות מאוד מאוד עמוקים. שבוע שעבר התחלנו לדבר על הנושא הזה מה מרמז רבנו בנושא, בעניין הזה של האבק. מדוע האבק משנה את כל המהות של הדרך יש דרך של צדיקים בגלל האבק, יש דרך של משוגעים בגלל האבק, של אפיקורסים וכן הלאה. זאת אומרת שכל מהות הדרך נקבעת לפי האבק שלה. האבק בעצם עושה את כל מהות הדרך. אז מה רבנו מרמז לנו בנקודה הזאת של האבק. וקצת נחזור על היסוד שדיברנו בשבוע שעבר, מכיוון שהזוהר הקדוש אומר שהיסוד הנרמז פה הוא למעשה שורש כל בריאת העולם כל העבודה שלנו כל המציאות של עם ישראל בכלליות ובפרטיות תלוי בנושא הזה שנקרא ההבנה של מהו האבק האבק למעשה אם נתבונן מה זה אבק בפשטות בגשמיות מהו אבק אבק הוא עפר אבל כשאנחנו מאיזושהי סיבה העפר נהיה יותר דק כביכול טוחנים עפר אז לאט לאט בדקות מסוימת זה כבר מאבד את השם עפר וזה מתחיל להיות אבק, הבחינה הזאת. ובזוהר הקדוש כתוב מהי מידת האפר? האפר זה נקרא מידת המלכות שהיא מעצמה, כך אומר הזוהר הקדוש, אין לה כלום, כי אפר, מה השימוש באפר בפני עצמו? אין לנו הרבה שימושים, בפרט לא לאדם עצמו, אולי הם משתמשים לתעשייה באפר, אבל העפר עצמו לאדם לא מועיל בכלום, אנחנו לא אוכלים אפר, לא עושים בגדים מאפר, וכן הלאה זה לא שימושי כמעט לא שימושי לאדם עצמו אבל הפלא הוא שהכל צומח מן העפר העפר מצד עצמו אין לו כלום אבל כוח העפר להצמיח לנו כל הפירות והירקות כל האילנות וכן הלאה ועוד דברים כוחם הם, הם מקבלים מהעפר אז ה... לכן אומר הזוהר הקדוש שתכונתו של העפר מרמז שאין לו מעצמו שום דבר אבל בכוחו להצמיח הרבה הרבה מאוד דברים היסוד הזה כך זה בגשמיות הזוהר מסביר לנו את היסוד שכל דבר בעולמנו הגשמי צריך לדעת כלל גדול מעולמנו נחזה אלוקה פירוש הדבר מכל פרט בעולמנו יש לזה שורש ויסוד ברוחניות והזוהר דווקא מדגיש את חשיבות העניין של העפר בעולמנו שמבחינה רוחנית הוא מרמז על עניין רוחני מאוד מאוד גבוה מאוד עמוק וכל תיקון העולם הוא בבחינה הזאת של העפר מה המשמעות הרוחנית של העפר הכוונה על איזה עניין רוחני מרמז לנו העניין של העפר אומר הזוהר הקדוש העפר זה בחינת מידה רוחנית שנקרא את מידת המלכות והמלכות היא השכינה והיא מרמזת על דרך והתקשרות מאוד גדולה בינינו לבין הקדוש ברוך הוא אז המלכות היא למעשה תיקון העולם כי זה תיקון ההתקשרות שלנו עם הקדוש ברוך הוא מסביר הזוהר הקדוש שהמידה הזאת מידת האפר מהי ברוחניות? ברוחניות היא המצב שאדם בנפשו מגיע לאיזושהי הרגשה חוויה ומציאות בנפש שהוא מרגיש שאין לו כלום הוא חסר אונים אין לו מצד עצמו שום דבר לפעמים אנחנו עוברים את המציאות הזאת של האפר ובשעה שאנחנו עוברים את המציאות של האפר אז אנחנו מרגישים שבעצם אין לנו כלום וכשנפתח וכש, לאדם איזושהי השפעה רוחנית הוא יכול ללמוד הוא יכול לעבוד הוא יכול להתפלל אז הוא מלא הוא מלא באיזושהי בחינה רוחנית אבל לפעמים הקדוש ברוך הוא מוליך אותנו במצב כזה שפתאום כביכול הכל מתרוקן מאיתנו בימים האלה אנחנו מרגישים כאילו אין לנו שום דבר אדם מנסה ללמוד או, לה, או להתפלל או לעשות באיזה עבודה הוא מרגיש שהוא ללמוד הוא לא מבין שום דבר להתפלל אין לו שום לב עכשיו להתפלל טוב בסדר בוא נעשה משהו בגשמיות, לפחות שאני אשיג את עצמי, כי האדם לא אוהב להיות חלל ריק, חלל פנוי, ואז הוא מנסה לעשות משהו בגשמיות, אז גם בזה שום דבר לא הולך לו. יש מצב שהאדם הוא הופך להיות בחינה של, הוא מרגיש שהוא ריק מכל בחינה רוחנית, שום דבר לא ממלא אותו, והדבר הזה גורם לאדם מצוקה, זה מצער את האדם, כי נפש האדם צריכה מילוי צריכה להרגיש חיות שמחה עושר ואז כשאדם עובר את המצב הזה הזוהר הקדוש אומר זה התכונה הראשונה של המלכות כשאדם מאיר בו עכשיו ההנהגה מאיר בו מידת המלכות דבר ראשון איך האדם ירגיש אדם ירגיש שהוא ריק לגמרי אין לו שום חיות אין לו שום התעוררות אין לו יכולת לחשוב כאילו כלום אם מישהו ישאל אותו תגיד איך אתה מרגיש אז הוא יגיד לו אני מרגיש שלאו כלום וואו, מישהו אמר לי את זה, זה יהודי אמר לי, אני לא אף כלום, אני לא מציאות כרגע. הזה, מה שהזוהר אומר, שזה מידת העפר, המלכות דלת לה מגרמי. אנחנו מרגישים שאין לנו שום דבר מעצמנו. ואז, ברגע שאדם מגיע למצב הזה, מגיע למצב הזה, מכיוון שהנפש לא סובלת את המצב הזה, היא מצטערת מאוד, כשאדם מרגיש את זה, יש לו צער מאוד גדול. זה אחד ממיני הצער הכי גדולים בעולם הזה. כשאדם עובר את הריקנות הזאת, אז זה מבחינת החלל הפנוי, ואז מה אנחנו עושים? אנחנו מיד, מיד נפנה את מבטנו לאיזשהו כיוון, תנו לי חיות, תנו לי שמחה, תנו לי אושר. הפנייה הזאת, הפנייה הזאת, הזוהר הקדוש אומר נקודה מאוד מאוד עמוקה, פעם במעשה שרבי אבא פגש אנשים, ואז הם הראו לו איזה ספר עתיק יומין, שכתוב בספר הזה, יסודות בבריאת העולם ושם בתחילת הספר שראה רבי אבא במעשה שמובא בזוהר אז שם כתוב בתחילת הספר שהקדוש ברוך הוא ברא חוק ברוחניות הוא ברא כמה חוקים אבל זה חוק היסודי והבסיסי ברוחניות כמו שיש חוקים בטבע כדור הארץ מושר זה חוק המשיכה כל מי שישים איזה חפץ באוויר ויעזוב אותו ייפול למה ייפול? כי יש חוק משיכה אי אפשר להתנגד לחוק המשיכה זה חוק זה... זה... טבוע בבריאה אז ככה יש גם חוקים ברוחניות אז שם כתוב בספר הזה שהחוק הבסיסי של הבריאה שברגע שאדם נמצא במצב של חסרון וכמו שאמרנו זה נקרא מידת המלכות באותו רגע לאותו מקום שהוא יפנה ויבקש השפעה סיוע חיות באותו רגע הוא יקבל את זה זה כלל אם האדם נמצא במצב הזה של החסרון ברגע שהוא יפנה את מבטו לאן שהוא יפנה את מבטו בהכרח אותו מקום חייב להשפיע לו, הקדוש ברוך הוא עשה את זה, כמו חוק המשיכה, זה חייב להיות, ואז אנחנו עומדים למעשה באיזשהו צומת מאוד מאוד מרכזית בכל תיקון עצמנו והעולם, מה הנקודה? השאלה היא באותו רגע לאן אנחנו מפנים את מבטנו, האדם לא יכול לסבול את המקום הזה מהגדול ביותר עד הקטן ביותר ובאותו רגע האדם ירים את העיניים ויבקש אבל השאלה ממי הוא יבקש אילו לא היה יצר רע בעולם והיה רק יצר טוב בעולם מה היינו עושים? כל הבריאה כולה האדם היהודי ודאי וכל הבריאה כולה היה לנו רק מקום אחד להפנות את המבט מיד היינו מרימים את העיניים לקדוש ברוך הוא ומבקשים לו תחיה אותנו תן לנו את האור שלך תן לנו את החיות שלך כמו שיהיה לעתיד לבוא אבל בשביל הבחירה הקדוש ברוך הוא נתן עוד אפשרות בבריאה וזה האפשרות זה כל כוחות הטומאה זה לעומת זה עשה האלוקים הקדושה קומת הטומאה וקומת הקדושה זה לעומת זה נמצאים וכשאנחנו מגיעים למצב הזה אז האדם יכול להפנות את מבטו לצד הקדושה לקדוש ברוך הוא ולהגיד לקדוש ברוך הוא תחיה אותי אומר שם אומר עזור הקדוש באותו רגע מושפע לאדם שפע של קדושה יכול להיות שאדם לא ירגיש את זה באותה שנייה יכול להגיש את זה עוד שעה, יכול להגיש את זה עוד יום, יכול להיות גם עוד יומיים, אבל חייב להיות, הפנית את המבט שלך למעלה לקדוש ברוך הוא, חוק בבריאה יורד אליך שפע. שם אומר הזוהר, ולא רק בעולם הזה, אלא השפע הזה שנמשך לו, אשר, גם הוא יקבל את זה בעולם הבא בהרבה הרבה יותר ממה שהוא מקבל את זה עכשיו. אבל הקהלה מפנה, אבל בגלל שהקדוש ברוך הוא רוצה בחירה, רוצה את ההתמודדות, את ההתמודדות שלנו בין הטוב ובין הרע, הוא נתן עוד אפשרות, הוא נתן לנו עוד אפשרות לפנות לצינור שעומד כנגד הקדושה, לטומאה, ואז האדם מפנה את מבטו, זה כמו, זה ממש בחינה שאדם מתפלל לכוח הטומאה, תשפיע עליי, זה לא חייב להיות שעכשיו הוא עומד והוא מתפלל תפילת שמונה עשרה לאיזה טומאה שתשפיע לו, אבל עצם העובדה שרצונותיו הפנימיים, הנפש שלו, מחפשת את החיות ואת השמחה בצד הזה, זה כמו תפילה והשתוקקות אל המקום הזה מיד הטומאה משפיעה לו שפע זה כלל מאוד גדול זה לעומת זה עשה האלוקים. המידה הזאת שאדם פונה פונה למעשה אין לך דרך אומר הזוהר הקדוש אין דרך שאדם יתחבר עם איזשהו צינור עם איזשהו מקום ומדרגה יותר מהמצב הזה במצב הזה האדם בעצם יכול להשפיע את כל ההשפעות של העולם אפשר לעשות תיקונים עצומים וגדולים מאוד בעולם שאדם נמצא במצב הזה אם, אם אדם זוכה באותו רגע מרים את העיניים לקדוש ברוך הוא מה מכריזים בשמיים מקודש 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 עכשיו יהיה לו זה, זה יכול להיות מצב של כמה דקות ולמעשה תקופה שלמה עכשיו הוא בורא תקופה שלמה, שלמה כתוצאה, מה, מה, כתוצאה מזה שהוא נמצא עכשיו במצב הזה ו, אבל אם הוא פונה לצד השני אז אותו דבר הוא מקבל עכשיו צועקים מכריזים בשמיים טמא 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 מקבל שפע של טומאה לאיזה תקופה קרובה עד שיעבור עוד פעם את, ה, את המצב הזה כי זה מחזוריות אחת לכמה זמן אנחנו חייבים לעבור איזושהי בחינה במצב הזה של החסרון שאנחנו כלום ואז אנחנו לאן שאנחנו מפנים את מבטנו לשם, משם אנחנו מקבלים התחושה של החסרון באמת יש בה הרבה מדרגות לפעמים קצת מחשיכים לנו את החיות את הפרוז'קטור שמאיר לנשמה שלנו קצת מחשיכים לפעמים זה סובבו את הכפתור למעלה חצי סיבוב להחשיך אז זה חצי חושך עם חצי חושך עוד איפשהו קשה לא נעים אבל עוד אפשר להסתדר לפעמים יש מצב שמסובבים את זה שלושת רבעי סיבוב שם כבר האדם מתחיל להרגיש את המצוקה מתחיל להרגיש צעקה צעקת הלב הוא מרגיש כבר צער בלב אבל לפעמים מסובבים את זה עד 98 יותר מ 98 אי אפשר לסובב למה אם יב... יגיעו לתשעים ותשע האדם כבר לא יחיה. ה-98% אחוז עוד האדם יכול בשיא החסרון, שיא המצוקה, ואז האדם, כ... זה, כתוב, זה כבר לא כתוב בזוהר, זה כתוב אצל המקובלים, הספר שנקרא קהילות יעקב כותב את זה, ואז האדם כבר לא במצב, הוא לא במצב של חסרון שנקרא עפר, אלא טחנו אותו כבר, זה כמו שאמרנו קודם טוחנים את העפר, טחנו אותו כבר נהיה נהיה כבר אבק, אבק, זה נקרא מידה שקוראים לה בקבלה המלכות שבמלכות, מה זה המלכות שבמלכות? החסרון שבחסרון, עומק, עומק חוויית החסרון בנפש, באותו רגע שאדם נמצא, ובאותו רגע שאדם אבק, ובבחינת הנהגה שנקראת אבק, שזה החסרון הכי גדול, באותו רגע אם אנחנו זוכים להפנות, להרים, זה יכול להימשך בדיוק חמש שניות אם באותו רגע אדם מרים את העיניים לקדוש ברוך הוא אומר לו תחיה אותי באותו רגע הוא משפיע לעצמו אין סוף השפעות של קדושה שילכו איתו עכשיו תקופה שיכול להיות של כמה חודשים רק מהמבט הזה שהוא יפנה באותו רגע אבל אם חלילה אדם פונה אל הצד השני אז זה, זה לעומת זה עשה אלוקים אז הוא מקבל מהצד השני אז פתאום אה, נפתחים לו השפעות לא טובות מהצד הזה אז זה המידה זה נקרא מידת האבק יש העמידה הזאת הדרך הזאת למעשה אפשר למצוא אותה בהרבה צדדים ובהרבה הרבה דרכים אבל אחד הדרכים שאנחנו מוצאים יש מצווה שהיום אנחנו לא יכולים לקיים אותה כי זה רק שיש בית המקדש ובית בית, בית הדין הגדול בירושלים היה זה נקרא מצוות קידוש החודש קידוש החודש מרמז בדיוק על הבחינה הזאת שהלבנה נעלמת והלבנה זה השפע של זה המצב של שפע נשמות ישראל בסוף החודש הלבנה נעלמת לכמה דקות ואז היו עדים באים לראות את הלבנה החדשה שזה נקרא מולד הלבנה היו באים לירושלים והחכמים בירושלים היו שואלים את העדים חוקרים אותם אם הם ראו את הלבנה החדשה אולי הם טעו וראו את הלבנה הישנה כי בין החדשה לישנה זה רק כמה דקות זה המצב שהאדם עכשיו אבק אין לבנה אין שפע אין השפעה ואז כשהיו רואים שבאמת נתנו עדות שבאמת זה מה היו עושים? היו יוצאים הבית דין, זה היה חגיגה היו עושים, זה היה מעין יום טוב בירושלים, היו יוצאים כל הבית דין הגדול לרחובה של ירושלים והיה שם טקס שלם ומה היו אומרים הבית דין? מקודש מקודש מקודש. מה זה הקידוש שהיו עושים הבית דין הגדול בירושלים? היו מקדשים את כל, הנש... כל נשמות ישראל בשפע חדש לכל החודש. לכן החודש נקרא חדש מלשון התחדשות המושג חודש אז זה היסוד, זה היסוד של האבק, זה המושג של האבק, כמו שאמרנו זה מצב החסרון ואז יש לנו בעצם את הניסיון לאן אנחנו מפנים את מבטנו, זה אחת הסיבות שרבנו כל כך חיזק אותנו ולימד אותנו את הדרך הזאת שכל הזמן ללכת עם רצונות טובים, רבנו אומר כידוע כל כך הרבה שיחות של רבנו ורבי נתן, כל כך הרבה, כל כך הרבה נכתב על זה מדוע עכשיו נבין קצת יותר לעומק מדוע רבנו כל כך היזק את נקודת הרצון בגלל שרבנו ידע תמיד רצון טוב פועל תמיד בכל מצב רצון טוב פועל אבל רבנו מלמד אותנו כל הזמן להתחזק ברצונות שאדם רגיל כל הזמן ללכת עם רצונות וכל אחד צריך לעבור אבק לא כל אחד זה 98 אחוז לא לכל לא אחד יש זכות שיסגרו לו את החיות עד 98 אחוז כי לא כל אחד יכול לסבול את זה אבל אבל אדם עובר את המצב של החסרון שלו וה, והמצב של האבק שלו ואז אם הוא רגיל כל הזמן ללכת עם פנייה לקדוש ברוך הוא ברצונות טובים ת, תעזור לי ב ללמוד תורה תעזור לי לחזור בתשובה תעזור לי להתקדש וכן הלאה תעזור לי לשמור את העיניים באותו רגע באופן טבעי אדם הגיע למצב הזה בטבעיות שלו כבר הוא מורגל בזה מה הוא יעשה שם הוא יצג את הצעקות הכי גדולות שם הוא יבקש מהקדוש ברוך הוא את החיות את השמחה את העושר הכי הרבה דווקא במצב הזה לכן רק מ... ברגע שאדם מורגל ללכת עם העצה וכל יום להגיד לקדוש ברוך הוא שהוא רוצה את הטוב ולא רוצה את הרע והרצונות והמחאה ברגע שהוא מגיע למצב הזה אין לשער איזה תיקונים עצומים האדם עושה במקום הזה שהוא נמצא ועכשיו הוא נקרא אבק עכשיו הוא מבחינת אבק אבל אם האדם לא יודע את זה אז מתוך המצוקה לא בכוונה מתוך המצוקה אדם יכול לפנות למקומות אחרים אדם עכשיו יושב בבית ומתחיל האוויר על ה... בשמיים התחילו לסגור לו את הכפתור ו... 아, עד חמישים אחוז הוא עוד יכול לשבת בבית להגיד טוב אני אולי נדבר בטלפון אולי חבר יבוא אליי נעשה איזה שיחת חברים אולי נשמע קצת מוזיקה אבל זה רק עד חמישים אחוז מחמישים אחוז ומעלה שסוגרים את הזה מתחילים ל... לפורר את הנפש של האדם שהוא מתחיל להיות אבק הנפש של האדם מתחילה להיות אבק המצוקה מתחילה להיות יותר ויותר גדולה ואז האדם יכול באותו רגע אם הוא לא מורגל לא יודע הוא יכול לקום לרוץ מן הבית לשאול תוך כדי הריצה הוא מברר בזה בפלאפון יש אפליקציות מיוחדות איפה יש עכשיו איזה מסיבה עם, עם התרופות הכי טובות אני חייב לעלות לעולם האצילות אני, אני צריך חיות אז האדם רץ לאיזה מסיבת טבע או רץ לאיזה שיגעון כי הוא כולו לא חסר הוא חייב לבלות את עצמו אז תוך כדי הריצה הוא לא יכול אפילו להישאר בבית לקבל את ה... לקבל את ה תשובה. הוא אומר, לא, אני ארוץ. קודם כל אני ארוץ, ותוך כדי הריצה אני אברר איפה יש מסיבת טבע, איזה שיגעון, או איזה חומר. כשאדם עובר את זה, כשאדם עובר את זה, הוא מתחיל לרוץ. הוא מתחיל לרוץ, חפש, תן לי, תן לי ממה לחיות. הנפש לא יכולה לסבול להיות אבק. זה, זה צר מאוד גדול. לכן רבנו אמר, למה רבנו אמר שחשוב כל העניין של ההתבודדות? אבל רבנו בפרט הדגיש את ההתבודדות דווקא בשדה. למה? זה, זה נבואה של רבנו, הוא ידע שיהיה הרבה מסיבות טבע, אז הוא רצה שמהמסיבות טבע ישר לרוץ להתמודדות. <laughs> אדם, מה קרה, הדור שלנו מורגל לרוץ למסיבות טבע. עכשיו רבנו אמר, לעצור אותו מלרוץ לשדות אני כבר לא יכול, כי הוא מורגל. אז הוא אמר, מה אני אעשה? אני אשנה להם כיוון, תוך כדי הריצה לשדה, רק לשדה אחר, לא, אל, לא, אל תיבנע מלרוץ לשדות. תרוץ לשדה, תעשה שם מסיבות טבע אמיתיות. מה זה מסיבת טבע אמיתית? יודעים את הסוד של מסיבת טבע אמיתית, אני לא יודע אם זה, לומדים פה קבלה, אז נגיד מהקבלה, מה זה מסיבות טבע אמיתיות? כי המסיבות טבע שעכשיו עושים זה פשוט טעות, טעות דקה, זה לא טעות חריפה, זה טעות דקה, זה במקום לרוץ להתבודדות רצו לזה, לקחת איזה... בהתבודדות רבנו אומר זה מעלה עליונה עולה מן הכל, מה הכוונה עולה מן הכל? הכוונה שעולים את כל המדרגות על ידי התבודדות לכן יש כל מיני חומרים במסיבות טבע לאיזה עולם לעלות שואלים את האדם מה המדרגה הרוחנית שלך לעלות ליצירה לעלות לעולם הבריאה לעולם ל... אז נותנים לו לפי מה שהוא מורגל לפי המדרגה שלו נותנים לו את, ה... את העזרה המתאימה לעלות לאיזה עולם רוחני ולעשות שם כוונות וייחודים עכשיו מה זה מסיבות טבע? מה זה מסיבה? נראה נתבונן במילים מה זה, מה זה מסיבה? מה זה מסיבה? מה זה המילה הכוונה? לשון לא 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 מה לא המציאות של המסיבה זה יודעים רוקדים אבל מה זה הלשון מסיבה? סובב זה, מה, זה, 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 מה זה סובב? יש מקיפים רוחניים עליונים המקיפים נקראים סובבים הם מסובבים אותנו זה מקיפים רוחניים הטבע זה גימטריה שם אלוקים מסיבת טבע זה הכוונה המקיפים של שם אלוקים אז כל המקיפים של שם אלוקים ממתיקים את כל הדינים בעולם הזה לכן הם התבלבלו הם התבלבלו ללכת למסיבות טבע מה שהם עושים מה צריכים לעשות? לכן רבינו אמר תלכו לשדות למסיבות הטבע האמיתיות למקיפים של שם אלוקים למתיק את כל הדינים תצעק לשם תמתיק את כל הדינים אמרנו קצת בבדיחותא אבל הנקודה הנקודה היא שבתוך המצב של החסרון או שאדם הולך לאיזה שיגעון והיום ככל שאנחנו מתקרבים לקראת הגאולה בכלליות, בפרטיות כל אחד עובר את המצבים שלו, אבל בכלליות, יש מצב כללי. מה זה המצב הכללי? מפוררים אותנו. מעבירים אותנו יותר, uh, בהתחלה הורידו אותנו למצב האפר, ולאט לאט מתחילים להרגיל את הדור שלנו למצב האבק. למה למצב האבק? כי כתוב, חז"ל אומרים, אין ישראל נגאלים אלא מתוך תפילה וצעקה לשם, מתי תהיה התפילה והצעקה הכי אמיתית שלנו לקדוש ברוך הוא? שנעבור את המצב הזה. ומכאן נצעק לקדוש ברוך הוא ככה אנחנו יכולים להמשיך את תורו של משיח בעולם לכן אנחנו רואים שדוד המלך כתב את כל התהילים ממצבי האהבה כשהוא עבר זה, זה כאלה תפילות שמעתי פעם מהמשגיח שלנו איפה שלמדתי בישיבה המשגיח של סלובודקה אמר אין מילה בתהילים שדוד לא אמר אותה מתוך עומק המציאות שהוא היה שמה הוא לא משורר מודרני אתם יודעים מה זה משורר מודרני מה ההבדל בין משורר מודרני לדוד המלך הוא כותב שירים והוא כותב שירים אז מה ההבדל? בשורור מודרני יש לו מוזה אתם יודעים מה זה מוזה? השראה איך, איך הוא יש לו השראה? מאיפה יש לו השראה? בדרך כלל בשתיים בלילה כן? שיורד גשם בחוץ זה טוב הוא פותח את התריס סוגר את החלון ויש מזגן או תנור אבל, אבל הוא שומע את הטיפות של הגשם על החלון אז הוא מקבל איזה השראה בדרך כלל הוא גם ישים איזה נר או מנורה קטנה כוס קפה אם הוא מעשן גם סיגריה ואז הוא יושב על השולחן ומקבל מוזה מהמצב הזה בחוץ גשם ואולי גם יש רוחות וגם קר הוא יודע שקר בחוץ הוא לא מרגיש אבל הוא לא יודע שקר בחוץ אז, אז מזה מכל זה הוא מקבל השראה והוא כותב שירה זה היה המשורר המודרני דוד המלך איפה הוא כתב את השירים שרטפו אחריו להרוג אותו בחוץ וירד עליו קשמים וישן ב יש במדבריות וכל רגע היה בסכנת חיים הוא כתב את השירים שלו מתוך המציאות האמיתית שהוא עבר, לא מתוך השראה. זה, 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 זה אמר לנו המשגיח של, של הישיבה, זה, זה עניין אחר לגמרי לכתוב מתוך השראה שזה דמיון, כי הוא מדמיין שעכשיו הוא בחוץ, הוא, התנור מחמם אותו טוב טוב, אבל הוא מדמיין שהוא בחוץ, בין שהוא בחוץ ורודפים אחריו ורוצים להרוג אותו. אז מה שיוצא מהנפש של האדם זה דבר אחר לגמרי. לכן דוד המלך כל התהילים זה בעצם הפנייה של דוד המלך אל הקדוש ברוך הוא מתוך המציאות של המלכות שבמלכות ולכן הוא גם תיקן את מלכות, את מלכות העם ישראל ומשיח צדקנו יבוא מצאצאיו אז מכיוון שאנחנו מצפים וכל יום אנחנו מתקרבים לזמן שיתגלה לנו משיח צדקנו זה יכול להיות בעזרת השם עד סוף השיעור יכול להגיע כבר אנחנו לא יודעים <אז> נשמע פתאום תקיעת שופר נרוץ לירושלים או יהיו עננים שנוכל זה לשוט איתם עד ירושלים אבל כל יום שמתקרב לקראת הגאולה אנחנו בכלליות הקדוש ברוך הוא מוריד אותנו למציאות האבק למציאות המלכות שבמלכות כדי שתהיה לנו צעקת הלב מאוד אמיתית מאוד מאוד פנימית ועמוקה כי גם אם האדם יודע שצריך לצעוק לקדוש ברוך הוא וגם אם האדם יודע שצריך להתבודד וברור השם הוא עושה את זה ודאי זה דברים נפלאים תיקונים מאוד גדולים אבל ברגע שהוא במצב החסרון זה לא יקרב זה לזה התפילה והצעקה שתבוא מתוכו במצב החסרון, זה לא דומה בכלל לתפילה שבא לאדם אפילו שאדם ידע את כל האמת ויודע שהתכלית היא רק לצעוק לשם ולהתפלל לשם והוא מאמין בזה בכל מאודו ברגע שהוא לא יהיה במצב החסרון, זה לא אותה תפילה זה לא יקרב זה לזה זה עניין אחר לגמרי מדוע פה הנפש צועקת מהעומק הצער שלה היא צועקת לקדוש ברוך הוא זה עניין אחר לגמרי פעם מישהו שאל אותי שאלה, אמר לי כתוב למה האימהות שרה רבקה ורחל שלוש האימהות הקדושות של עם ישראל היו עקרות אז הכתוב, חז"ל אומרים למה הן היו עקרות כי הקדוש ברוך הוא מתאבל לתפילתם של צדיקים הוא רצה שהאימהות והאבות יצעקו לקדוש ברוך הוא לכן לכן הם, לכן הם היו עקרות מישהו שאל אותי שאלה על זה, אמר לי האבות והאימהות אם היו להם ילדים הם לא היו צועקים לקדוש ברוך הוא יש בכלל איזשהו, איזה שהוא אבא אמינא איזה מחשבה שהם לא היו כל היום רק בתפילות ובדבקות הכי גדולה, מדובר פה על האבות והאימהות. אז אמר לי בשביל מה צריך לעשות את האימהות הקרות כדי לקדוש ברוך הוא להתאבל לתפילתם של צדיקים. הצדיקים האלה האבות והאימהות ודאי היו מתפללים גם ככה לקדוש ברוך הוא. אז אמרתי לו על פי היסוד הזה, אמרתי לו אתה צודק, ודאי שהיה להם תפילות אין סוף תפילות הכי גבוהות בעולם, אבל לא תפילות שבאות ממצב של חסרון. וזה לא יקרב זה אל זה, עד כדי כך שחז"ל אומר שהקדוש ברוך הוא מתאבד לתפילתם של צדיקים, בא... באיזה תפילה הוא מתאבד? לתפילה שבאה מהמקום הזה. מהמקום של המלכות שבמלכות, מהמציאות של האבק, מה... מהתפילות האלה הקדוש ברוך הוא מתאבד, לתפילות האלה הקדוש ברוך הוא מתאבד. שאנחנו באותו רגע שהוא מעביר אותנו את זה, נזכה להרים את העיניים למעלה. יתר על כן, רבי דתן כותב בליקודי הלכות, שלפעמים זה יכול להיות מצב שנמשך חמש שניות, ובחמש שניות האלה בכלל האדם בולבל לגמרי, הוא בכלל לא יודע מה קורה איתו, הוא א� פוררו, הנפש שלו מתפוררת, הדק היטב, היטב היטב הדק, כמו בקטורת, היו מפוררים את תקטור, הקטורת לפירורים ראשוניים, אז עכשיו הוא, הוא מבחינה של זה שמפוררים אותו, אומר רבי נתן, יכול להיות שדיבור אחד, שאדם ידבר, והוא בכלל לא ידע, הוא בכלל בקושי יודע מה הוא דיבר באותו רגע, אבל הוא הרים את העיניים אל, למעלה, באותו רגע הוא מתקן את כל הנשמה שלו, אבל ההשפעות לא, עצומות ונוראיות יורדות לו בגלל המציאות הזאת, אז זה, זה סוד האבק. זה סוד האבק, זה נקרא מידת המלכות, כל בריאת העולמות הכל זה בשביל התיקון הזה, של תיקון החסרון. לעתיד לבוא נבין בזה יותר ויותר דברים שלמעשה הפעולה הראשונה, זה אנחנו יודעים שבחולון ערבים ללמוד קבלה, זה נגיד משהו מעץ חיים, הפעולה הראשונה שהקדוש ברוך הוא עשה בבריאת העולם צמצם את האור שלו לצדדים ונעשה חלל פנוי ובתוך חלל, חלל נשארה נקודה אחת מהאור אין סוף, איזה נקודה נשארה? המלכות של האינסוף. מה זה המלכות של האינסוף? נקבע סדר בבריאה מראשיתה ועד אחריתה שכל בריאת העולמות יימשך על ידי המלכות הזאת שזה החסרון ההשתוקקות למעלה ועל ידי זה נבראים כל העולמות. הנקודה הזאת שנשארה לבד אז זה נקרא המלכות של האינסוף היא נשארה לבד השתוקקה לישר לי לקדוש ברוך הוא, הוא ברח כביכול להסתלק ממנה ברגע שהיא השתוקקה, מה קרה מההשתוקקות הזאת? זה כתוב בספרי המקובלים, מה קרה? נכנס אור, קו אור אינסוף לתוך הבריאה וברא את כל העולמות. זאת אומרת שמהנקודה הזאת הכל נברא. מנקודת החסרון, הכל נברא מנקודת החסרון. אבל בשביל הבחירה, אז הקדוש ברוך הוא נתן לנו את האפשרות לבחור בטוב ולבחור שלא בטוב. אז זה, הנושא, זה היסוד של המושג אבק. עכשיו אומר רבנו, יש אבק של צדיקים. אבק של צדיקים זה הנשמות שזכו לקחת את מידת האבק ולהעלות את ליבם לאבינו שבשמיים ואז הם נהיים צדיקים על ידי הבחינה הזאת שזכו להפנות את מבטם לקדוש ברוך הוא נהיו צדיקים אבל בצד הטומאה רבנו אומר לנו שני דברים יש דרך של אפיקורסים אבק של אפיקורסים יש אבק של משוגעים שניהם מצד הטומאה מדוע? מדוע שתי, שתי הבחינות האלה רבנו בכמה מקומות מציין שבכלליות הטומאה מתחלקת לשתי בחינות שזה האפיקורסים והמשוגעים בתורה י"ב חלק שני רבנו אומר הוא מכנה את בחינת הטומאה בשם קצת שונה אבל זה אותו עניין הוא קורא לטומאה בתי עבודה זרה והמקומות המטונפים הבתי עבודה זרה זה האפיקורסות המקומות המטונפים זה הבחינה של הדרך של המשוגעים נסביר מדוע רבנו קצת חילק את זה לשתי בחינות רבנו אומר יש טומאה יש כוחות של טומאה שיותר באים מבחינת השכל שבטומאה זאת אומרת שאדם נכנס לכל מיני חוכמות וכל החוכמות ברגע שהם נפרדים מהתורה מיד הם הופכים להיות בעצם חוכמות חוכמות של אפיקורסות בגלל שאם אתה אם האדם מתבונן באיזשהם עניינים של חוכמה והוא לא מתבונן ביסוד של הכל שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם נתן לנו תורה ו... דורש מאיתנו ורוצה נתן לנו עבודה בעולם הזה ברגע שאדם לא מתבונן בזה זה לא היסוד של כל אם זה לא היסוד של כל ההתבוננות של האדם והאדם בונה קומות של חוכמה ואפשר למדוד אין סוף קומות של חוכמה שכולם בעצם מנותקים מהקדוש ברוך הוא וזה מביא את האדם לאפיקורסות ולעבודה זרה זה נקרא הדרך של האפיקורסות זה שאדם מחפש את החיות דרך המקום הזה דרך הדרך הזאת זה מה שרבנו קורא לזה בתי עבודה זרה או הדרך של האפיקורסות אבל יש עוד כוח בטומאה והכוח השני בטומאה נקרא תאוות העולם הזה ואז האדם פונה לתאוות של העולם הזה זה נקרא רבנו קורא לזה המקומות המטונפים או האבק של המשוגעים שהאדם מפנה את מבטו מחפש את החיות שלו ואת מה שהוא צריך להתמלא ולהרגיש טוב הוא מחפש את זה בתאוות העולם הזה פה מתעוררת השאלה מדוע רבנו קורא לזה אבק של משוגעים למה זה משוגעים אם זה תאוות בסדר זה לא טוב אבל למה זה אבק של משוגעים רבנו רמז פה עניין עמוק שרבנו ארי כבר דיבר על זה רבנו ארי אומר שככל שאדם שוקע בתאוות הגשמיות של העולם הזה ובפרט בתאווה הידועה על ידי זה אדם לאט לאט מאבד את השכל נהיה משוגע זה כלל יש כזה לשון ברבנו ארי שאומר שבאמת כבר הרבה רוב הדור היה ראוי שיהיה משוגע והקדוש ברוך הוא משאיר בו עוד נצוצי שפיות ויישוב הדעת למה כי הוא אומר אני מחכה אולי האדם הזה יחזור בתשובה לכן הוא משאיר בנו שפיות אחרת בדור שלנו רבנו אריה אומר שהרבה אנשים היו צריכים להיות משוגעים בדור שלנו כולנו היו צריכים להיות משוגעים זה, זה בדור של רבנו אריה לפני 400 שנה היה בדור שלנו עם כל מה שקורה התאוות של העולם הזה הם לאט לאט כמובן שאנחנו מתכוונים רק שאדם הולך בכל כוחו ונכנס בעומק הדבר לא שלאדם יש תאווה הוא כבר משוגע, לא. אם האדם צועק, נלחם, הוא רוצה לצאת מהתאוות של העולם הזה, בפרט התאווה הידועה, כבר האדם נקרא בבחינת מתקן ומנצח. צריך לדעת כלל גדול. כבר האדם נקרא בבחינת מתקן ומנצח. אבל מה שרבנו אומר, ורבנו ארי אומרים, שאדם נהיה משוגע, זה כשאדם לא נלחם. כשאדם אומר, למה הקדוש ברוך הוא ברא את הבריאה? בשביל התאווה הידועה. יש הרבה כאלה שבטוחים, שכל תכלית בריאת העולם זה רק בשביל התאווה הידועה. כשאדם עולר בדרך הזאת ואז הוא מתחיל להידבק והוא בטוח שזה התכלית, האדם, על זה נאמר שהוא צריך כבר להיות משוגע. הקדוש ברוך הוא מרחם על האדם כדי שהוא אומר, ככה אומר הבן נוערי, אולי הוא יחזור בתשובה אז הקדוש ברוך הוא נותן לו קצת להיות שפוי. אבל זה צריך לדעת, יש פה נקודה עמוקה, ונראה קצת נדבר על זה בהמשך, על הנקודה הזאת, למה זה משגע את האדם כי התאווה הידועה נכנסת בתוך הנפש של האדם, בתוך הלב של האדם, והופכת אותו להיות רגיש מאוד, וכולו כבר הופך להיות איזה סערת רגשות, ולא יודעים את זה. מסכנים, הדור שלנו מסכן, לא יודע את זה. שככל שאדם לא נלחם בתאווה, אז כל פעם שהוא הולך לתוך התאווה, מה הוא הופך להיות? הוא הופך להיות, בעולם הרגש שלו, אדם נהיה הכי מבולבל בעולם. ברגע שאדם מגיע לרמת בלבול ברגע שלו, הוא כבר לא יכול לחשוב בכלל. כל מה שהוא חושב הוא כבר... הוא חושב אתה יכול לראות בן אדם שנמצא במצב הזה בשמונה הוא אומר לך זה, אני רוצה ויש לי שאיפות כך וכך הולך בדרך כזאתי בשמונה ורבע כבר שינה את הכל שמונה וחצי כבר דרך שלישית כל שנייה הוא משנה אדם הופך להיות מאוד רגיש מאוד פגיע והוא כבר מבין כולם עצבני כועס חרדות שיגונות נכנסות בתוך האדם זה, זה צריך מי שיודע צריך לדעת לגלות את זה. זה זה ממש צער מאוד גדול לאדם אבל לא יודעים את זה, כשלא יודעים את זה, מה עושים? רצים לתוך התאווה, אומרים הרי אני מקשר את עצמי עם כל התאוות שבעולם, יהיה רצון שיהיה לי סייתא דשמיא ואני אצליח בתאוות, והוא כבר חושב שאת כל בריאת העולם הוא יתקן אם הוא ירוץ לתוך התאוות. אז, אז זה הדרך של המשוגעים, זה מה שרבנו אומר, זה האבק של המשוגעים. את החסרונות שלו הוא רוצה למצוא במקום הזה. אבל בד בבד צריך לדעת כלל גדול, אין אדם שלא עובר ניסיונות וזה. תורה בלקותי מוהר"ן, תורה ל"ו אומר כל העולם כולו בא להצטרף בניסיון של התאווה הידועה זה הניסיון הכי חזק בעולם הקרוב אליו, אח התאום שלו זה התאוות ממון זה שתי התאוות, הבן אומר שתי התאוות הכי חזקות אבל התאווה הידועה, התאווה הידועה זה עובר על כולם אבל צריך לדעת בזה יסוד וכלל גדול מאוד אם האדם יודע זה לא אמת זה שקר והוא צועק על הדבר הזה והוא מתפלל לקדוש ברוך הוא, מתבודד, מגלה רצונות, משוחח עם חברים, כל עוד האדם הולך בדרך הזאת של תפילה, רצונות, שיחות חברים, התבוננות בדבר הזה, צריך לדעת כלל גדול, אני שמעתי את זה לפני עשרים שנה מהרב ברלנד שליטה, שהוא אמר את זה לפני עשרים שנה, כל עוד האדם הולך בדרך הזאת, לא משנה מה קורה במעשה, האדם נקרא מנצח, כל... כך הוא אמר, אז הרב אמר כך היסוד והכלל של הדבר כל עוד האדם נלחם האדם מנצח הניצחון זה לא אם הצלחת עכשיו במעשה או לא הצלחת במעשה אלא הניצחון הוא אם אתה נלחם או לא נלחם וכל עוד אתה נלחם אתה נקרא מנצח יש לזה גם נקודה מאוד עמוקה בדבר הזה ברור של אדם מחליט חודש ימים הוא מתפלל לקדוש ברוך הוא כל יום שעה התבודדות רק על נקודה אחת אני שומר את העיניים שלי בשלמות תעזור לי לשמור את העיניים שלי בשלמות קח חודש ימים אחרי חודש הוא אומר זהו מעכשיו אני הבטלר העיוור, לא רואה הולך ברחוב מוריד את העיניים אומר זהו ותוך כדי הזה ברחוב תפאר לקדוש ברוך הוא תעזור לשמור את העיניים פתאום אחרי עשר דקות מישהו בא אליו מישהו שהוא לא ראה אותו הוא לא שם לב אליו תפס אותו פה הרים לו את הראש פתאום, פתאום הוא מרגיש שהראש שלו מתרומם למעלה הוא אומר טוב אבל בסדר הראש שלי מתרומם למעלה בניגוד לרצוני אני אסגור את העיניים סוגר את העיניים מישהו בא ופותח לו את העיניים ואותו מישהו גם מביא, מביא, מביא לו עכשיו סרטים מול העיניים. זה היצר הרע, היצר הרע מלחם איתנו בכל הכוח. אז לכאורה, למשל, האדם ראה, אז הוא לא הצליח לעמוד בניסיון. הנה, אתה רואה? רצית לשמור את העיניים ולא הצלחת. הסתכלת, רצית לשמור את המחשבה, לא הצלחת. הרב אמר, מה שקרה בפועל זה לא זאת הנקודה. הנקודה היא אם אתה ממשיך להילחם. נכשלת. ולא משנה במה נכשלת קמת על הרגליים וצעקת אמרת השם אני לא מוותר אני ממשיך לצעוק אליך אני ממשיך להתפלל ובפרט שאדם מבין לאט לאט זה בכלל לא בכוחות שלי שהוא חס ושלום מתגבר עליי והוא רחוב מכפר עוון מה אני יכול לעשות זה מישהו שמעתי לפני שנים מאדמו"ר מפוריסוב שצריך לשמור את העיניים ברחוב אבל יש שתי דרכים איך שומרים את העיניים ברחוב אם האדם שומר את העיניים ומרגיש אשרי אשרי הרחוב הזה והשכונה הזאת שאני נמצא פה כל פעם שאני עובר ברחוב אני מתקן את כל השכונה הוא אמר זה, שכו, זה שמירת עיניים של בעל גאווה הכי גדול אבל אם האדם אומר אתה יודע למה אני שומר את העיניים השם מרחם עליי כי אם אני מסתכל אני שורף את כל הרחוב בתאוות שלי לכן אני שומר את העיניים הוא אומר זה שמירת עיניים אמיתית אמר לי אדמור מפוריסוב לפני הרבה שנים שאדם ידע אבל באמת באמת זה ניסיון מאוד גדול ורק הקדוש ברוך הוא יכול לעזור מה שכתוב בגמרא לולא הקדוש ברוך הוא עוזרו אינו יכול בעיקר בעיקר זה הולך לא רק אבל בעיקר זה הולך על הדבר הזה מי יכול לעמוד בזה בלי סייעתא דשמיא אין אדם בעולם דוד המלך הקדוש ברוך הוא לקח לו שנייה אחת את הסייעתא דשמיא לא במקרה של בת שבע במקרה ש... שהיה לפני בת שבע אם הייתה אשת איש אביגיל ש... שנייה אחת לקח לו את הסייעתא הוא היה צדיק מאוד גדול דוד זה לא חס ושלום לא היה איזה אדם קל דעת ריקני הוא היה אדם שהוא כל כולו היה ב ב ב בתפילות בכיסופים לקדוש ברוך הוא יום ולילה רגע אחד הקדוש ברוך הוא לקח ממנו את הסייתא דשמיא דיבר עם אשת איש אין דבר יותר חמור מזה תבע אותה לדבר עבירה וה והיא הצילה אותו אמרה לו לא יהיה לך עולם הזה לא יהיה לך עולם הבא מה הוא אמר לה ברוכה את לשם שהצלת אותי הוא הודה לקדוש ברוך הוא לקחו לו את השכל לרגע אחד אם היא הייתה אומרת לו מילה אחת של כן לא היה חוזר לו השכל חס ושלום הוא היה נכשל אז לכן הוא, הוא בירך אותה שהחזירה לו את השכל למקום, אבל מפה אנחנו רואים את, גודל, המיל... את גודל... גודל ההתמודדות שיש בזה, אין לנו מה לעשות בזה, יש כמובן עניין של גדרים, וסייגים, אבל העיקר זה, העיקר זה הדיבור עם הקדוש ברוך הוא, התפילה, הצעקה לקדוש ברוך הוא, שיציל, שיציל אותנו, אז זה הרב אמר, שלעתיד לבוא יראו לאדם שמשהו הצליח לתקן, ומה היה המבחן שלו זה לא אם תצליח או לא תצליח כי זה לא בידיך זה לא ביד האדם אלא הת, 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 הכל זה תלוי אם אתה המשכת לצעוק אל הקדוש ברוך הוא ברגע שאתה צועק לקדוש ברוך הוא כל עוד אתה צועק אתה תמיד תנצח את המלחמה ותמיד אתה תהפוך את הכל לטובה זה, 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 נק, זה נקרא נקודת הבירור של הדבר הזה אז תמיד צריך לזכור את הכלל הזה כי לפעמים לא תמיד מצליחים להיות צדיקים שלמים בדבר הזה ולפעמים אם כל אחד יש לו את המעברים שלו ואת הניסיונות שלו בזה תדע את לך אתה אפילו אם נכשלת קמת על הרגליים המשכת לצעוק לשם תיקנת מיד את הדבר הזה אז זה נקרא הדרך של המשוגעים הדרך של המשוגעים זה שממצב החיסרון שנקרא אבק אדם ירים את עיניו לתאר, פנה לתאוות של העולם הזה אז זה, זה רבנו מחלק יש דרך של צדיקים זה שזוכים להרים את העיניים בתפילה בצעקה בקשה לקדוש ברוך הוא והדרך של האפיקורסים ושל המשוגעים זה שהלכו לצד הטומאה עכשיו רבנו אומר שיש עוד דרך אחת של צדיקים שמקבלים על עצמם איסורים הצדיקים שמקבלים על עצמם איסורים זה מדוע שהם יקבלו על עצמם איסורים אם הוא צדיק למה שהוא יקבל על עצמם איסורים אז הזכרנו את זה שבוע שעבר שמובע, זה מובא הרבה בספרים הקדושים שהצדיקים רואים שעם ישראל יש מצבים שעם ישראל בירידה רוחנית מאוד גדולה ויש אין ספור בחינות בירידה הרוחנית של עם ישראל ויש, יש זמנים שעם ישראל נמצא בירידה רוחנית כל כך גדולה עד שהאדם כבר בכוחות עצמו בשום פנים ואופן לא יכול לצאת מהירידה הזאת שבה הוא נמצא. זה כבר הכוח, הכוח של היצר הרע שבו הוא ירד אליו כל כך חזק שאדם כבר לא יכול לעלות מאותו מקום. ואז אומר רבנו, אז אומר רבנו שמה מה, מה התקנה כשאנחנו יורדים לאן שאנחנו יורדים? זה נמשך מהדין של כל ישראל ערבים זה לזה ורבי נתן אומר מה אנחנו ערבים למי אנחנו יכולים להיות ערבים הלווא שנהיה ערבים על עצמנו אדם את עצמו לא יכול להציל אז מי אתה יכול להיות ערב לכן אומר רבי נתן שהערבות האמיתית זה של הצדיקים הגדולים שהם מקבלים ערבות עלינו והם מקבלים על עצמם שהם יעזרו לנו בכל מצב ואז, ואז שהם מקבלים על עצמם לעזור לנו לעזור לנו בכל מצב אז הם אומרים לקדוש ברוך הוא תציל אותם הם מתפללים הרבה על עם ישראל אז מה הקדוש ברוך הוא אומר להם? תראו מה תראה איך, איך אני אציל אותם אין להם זכויות תראו לאן הם ירדו הם ירדו לשול תחתיות איך אני יכול לעזור להם ובפרט בדור שלנו ואז הצדיק אומר לקדוש ברוך הוא אין להם זכות הוא אומר לא אתה יודע בראתי את העולם במידת המשפט מידת המשפט אומרת שאם יש לאדם זכות אני עוזר לו אני משפיע לו אם אין לו זכות אני לא יכול להשפיע לו אז, הקדוס, אז הצדיק אומר לקדוש ברוך הוא, זה ההנהגה של העולם במידת המשפט, כן. אז הצדיק שואל את הקדוש ברוך הוא, ומה מגיע לי? הוא אומר לך? אתה צדיק יסוד עולם, מגיע לך כל ההשפעות, של, כל הטוב של העולם מגיע לך. הוא אומר לו, לא, ככה אומר הרמח"ל במאמר שנקרא קנאת השם צפקות, הוא אומר דבר נורא. הצדיק אומר לקדוש ברוך הוא, אני מוותר על הכל. לא רק שאל תשפיע לי מה שמגיע לי, אלא אני מבקש ממך, תן לי איסורים. כאילו אני פושע הכי גדול שבדור, תן לי איסורים. אז הקדוש ברוך אתה שואל את הצדיק, אתה בטוח שזה מה שאתה רוצה? הוא אומר, כן, טוב, רצון יראה ויעשה, הקדוש ברוך הוא חייב למלא את הרצון שלו, הוא צדיק, הוא חייב למלא אותו, הוא מתחיל לתת לו איסורים, אז הקדוש, הצדיק אומר לקדוש ברוך הוא, מגיע לי איסורים? הוא אומר, לא, אבל, אבל, אבל אני מקבל איסורים? הוא אומר, טוב, אתה ביקשת, אז הצדיק אומר לקדוש ברוך הוא, לא מגיע איסורים, אז האיסורים שלי זה לא לפי בידת המשפט, זה בהנהגה אחרת, אני מבקש ממך עכשיו שאתה תרחם על עם ישראל שלא לפי מידת המשפט כי אני נכנסתי להנהגה כזאת שביטלתי את הנהגת המשפט אומר הרמח"ל זה מבטל את מידת המשפט מעל כל עם ישראל זה דבר נורא מאוד זה הערבות האמיתית זה נקרא כל ישראל ערבים זה לזה שהצדיק ערב על לה, כל עם ישראל לקדוש ברוך הוא לכן הערב הגדול ביותר זה משיח צדקנו לכן הוא יושב עם ה... עם המצורעים בפתחה של רומי כדי לסבול את כל הצער של המצורעים שזה כל הפגומים הוא יורד למציאות הזאת, להרגיש אותם ולהמשיך להם השפעה ההתחלה של משיח צדקנו זה ענף התחלת הענף היה משבט יהודה לכן יהודה אמר את הדיבור הזה ליעקב אבינו אנוכי ערבנו מידי תבקשנו זה נאמר בפשט שאין מקרה יוצא מפני פשוטו זה נאמר על בנימין אבל העומק של הדבר הזה שהצדיק שהוא בחינת משיח צדקנו כל הצדיקים שהיו במשך הדורות אומרים לקדוש ברוך הוא אנוכי יערבנו, אני ערב לו תבקש אותו מיידי ואז הוא פועל את כל הפעולות האלה בשביל לעזור, לעזור לעם ישראל בתוך המצב הזה ואז הוא ממתיק את האיסורים ואת הדינים מעלינו אבל עם כל זה מסביר אבי נתן בנקודי הלכות עם כל זה יש לנו ניסיון עם כל זה יש לנו ניסיון בזה יש לנו בחירה כדי שלא תתבטל הבחירה מעלינו לגמרי ונקבל במתנה בחירה אז הקדוש ברוך הוא נותן לנו איזושהי נקודה של עבודה גם בעניין של הצדיק שמקבל לעצמם מסורים. מה העבודה? מה איזה בחירה לנו יש? לחפש את הצדיק הזה שמקבל לעצמם מסורים, וללכת בדרכיו להתקשר איתו זה העבודה שלנו כלומר אנחנו לא יכולים כבר לפעול לצאת מהשאול תחתיות שבו אנחנו נמצאים אבל על ידי שאנחנו זוכים להתקשר עם הצדיק הזה הוא יעלה אותנו מהמקום הזה הוא יעלה אותנו מהשול תחתיות. אז זה, זה מה שאומרת שאומר החמ"ל הלבנה. החמ"ל הלבנה אומרת, הרפואה של כל החולים זה ללכת למקום הזה. זה כל האלה שנפלו למטה למטה, זה הרפואה שלהם ללכת למקום הזה. אז הבחינה הזאת, נגיד את זה בקצרה, שיש איזה רמז מאוד גדול בפרשת השבוע. פרעה אמר ל, ל, לעמ, לעמו, ויצב פרעה את כל עמו, כל הבן הילוד היהור התשלכו וכל הבת תחיון אז אנחנו מבינים פשט הדברים הוא אמר את הבנים תזרקו ליהור את הבנות תחיו אבל הרי התורה היא נצחית והתורה צריכה להתקיים בכל דור ודור ובכל אדם ואדם ופרעה מרמז פה על עניין שהיצר הרע אומר בכל דור כל הבן האלוד היהור תשלחו, וכל הבת תחיון נגיד את זה בקצרה שהבן זה הכוח בנשמות ישראל להתחבר עם התורה ועם האמת הבת זה המקום שאדם צריך חיות אז הבן, כוח הבן שבתוכנו, צריך להתחבר עם התורה וללמד את כוח הבת שבתוכנו לאן להפנות את מבטנו. זה נקרא סוד החתונה האמיתית, זה איחוד בן ובת. הבן והבת בשורש הרוחני שלהם זה הבחינה של שתי, שתי הנקודות האלה, הבן והבת. מה, מה פרעה רוצה לעשות? פרעה רוצה לזרוק את כולם ליאור. את מי הוא רוצה לזרוק? הוא רוצה לזרוק את כוח הבן שבתוכנו. את הנקודה שאנחנו מתחברים עם התורה הוא רוצה לזרוק לתוך הייאור להטביע את כוח הבן שבתוכנו כדי שלא נוכל ללמד את הבת שבתוכנו הבת זה כוח החיפוש של החיות והתענוג שבתוכנו לא יודע מצד עצמו לאן לפנות החיבור שלנו עם התורה מלמד את הבת שבתוכנו לאן לפנות מבטנו אבל בלי הבן הבת מה הבת תעשה תפנה לטומאה של העולם הזה כי היא לא תדע חיפוש התענוגים אם אדם לא מחובר עם התורה הלכה למעשה נסביר אדם לא מחובר עם התורה לא יודע את האמת אבל עכשיו הוא, הוא מחפש חיות לאן הוא ילך הוא, 마, 마, למה שהוא ילך בכלל לתורה ולבית מדרש אם הוא לא יודע כלום אז הוא ילך לפאב הוא ילך למסיבת טבע לא משנה הוא ילך לקחת איזה כדור כדי שיעביר אותו שמונה שעות את עולם האצילות הוא לא לחפש את החיות פה בעולם הזה אז הבן צריך ללמד את הבת אז העץ הרע רוצה לזרוק את, לזרוק את הבן שבתוכנו ליאור אבל אם התורה היא נצחית והיא ודאי כך אז מה מרמז העניין של היהור אז נגיד את זה בקצרה שהיאור זה מרמז על כל הבלבולים שהיה יכול לבלבל את האדם יש לזה סיבה, הסיבה שהיאור זה האור יוד, זה אותיות יוד, אור יוד זה אור, זה אור של שם הוויה יוד של שם הוויה זה החוכמה שהוא מבלבל אותה והופך אותה לנוגבא דתאומה רבה למצולות הופך אותה לבלבולים מאוד גדולים כשאדם נופל לתוך כל הבלבולים האלה כשאדם מתחיל ליפול ליאור אז אם הוא יודע קצת לשחות וזרקו אותו רק קרוב לחוף יש סיכוי שהוא עוד יגיע לחוף אבל מה לעשות שלפעמים היצרה תופס את האדם מצמיד לו משקלות על הידיים ועל הרגליים של כמה מאות קילוגרם ותבס אותו וזרק אותו בכוח למרכז של היאור ומה יקרה לבן אדם במצב הזה ישקע מהר מאוד יגיע למטה איך האדם ינצל שמה איך האדם ינצל במקום הזה אז זה הסוד שה... שיוסף לפני פטירתו אמר להם ציווה לאחים אמר להם אני <coughs> מצווה אתכם תתחייבו שאתם יוצאים ממצרים תיקחו אותי איתכם אמרו לו בסדר התחייבו ליוסף שאלו את יוסף יוסף טוב איפה נשים אותך אמר להם יוסף תזרקו אותי מהארון ליאור אז מה יש בתוך היאור עכשיו? בקרקעית של היאור יש את הקבר של יוסף את הקבר של צדיק האמת אז אם רע, תופס את האדם וזורק אותו ליאור, זורק אותו לתוך כל הבלבולים, האדם כבר מבולבל לגמרי, הוא בתחתית ובשול תחתיות, בקרקעית היאור זה שול תחתיות. פתאום מה הוא פוגש שם? את הקבע של יוסף הצדיק. את הארון של יוסף הצדיק. יוסף הצדיק מיד זורק אותו מתוך היאור החוצה. זה ממש רואים את זה בדור שלנו. בדור שלנו רואים, הכי מבולבלים, זה שבעומק היאור של כל הבלבולים, פתאום האדם כבר כל כך מבולבל. אומרים לו תניח תפילין, הוא אומר מה, מה תפילין, אתה השתגעת, מה זה, עבודה, זה בדור הביניים היו מניחים תפילין, תשמור שבת, למה, מה הבעיה, אתה, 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 חזה, אתה רואה איזה בעיה להדליק את החשמל, מה זה בקלות, אני מדליק לך, זה לא עבודה, הוא כבר אומר סברות, התורה התקבלה, היה קשה לבאר אש, לא תברו אש בכל משמעותיכם, אז לכן התורה עשרה, היא לא התקבלה לדור שלנו, הקדוש ברוך הוא, מה פתאום, הקדוש ברוך הוא היה אוסר בדור שלנו, הוא לא, לא יודעים מתוך תמימות או, אומרים את הטעויות הכי גדולות בעולם האדם נפל תחתיות, לא רוצה לשמוע לא מצוות לא תורה לא בכוונה הוא לא יודע אומרים לו בוא לאומן הוא אומר מה יש באומן? מסיבה מה יש באומן? יש מסיבות באומן יש מסיבות. הוא אומר טוב ניסע למסיבה באומן שם הוא פוגש את הקבר של יוסף בעומק הבלבולים שלו את הקבר של צדיק האמת בעומק הבלבולים שלו ופתאום אתה רואה הוא, הוא זורק אותו מעלה אותו היום רואים את זה הרבה איך אנחנו רואים את זה? לפעמים פעם, אנחנו זכינו להכיר את הבעלי תשובה לפני שלושים, שלושים וחמש שנה אדם היה לומד שנתיים שלוש גמרא שהיה לו סייתא דשמיא היה יכול להגיד קצת דברי תורה היום רואים בדור שלנו אדם חוזר בתשובה עכשיו הוא היה באיזה מסיבה באיזה מסע לאלפים של הצילות, של הקליפה ובאיזה פטריה לא תלוי פטריות לא משנה עלה לאיזשהו מקום והגיע לרבנו טוב ברור השם רבנו זרק אותו התחיל להתחזק אתה רואה חצי שנה אחרי זה אומר לך כבר דברי תורה של השגות מאיפה אתה יודע את כל זה? אתה מה במסיבה הייתם עוסקים בדברי תורה? לא הוא הגיע לקבר של יוסף הוא הגיע בנקודה כל כך עמוקה פתאום הצדיק נותן לו כאלה השגות כאלה מחשבות בא איזה יהודי אני לא יודע מאיזה מסיבות הוא הגיע זה כבר מסיבות טבע זה היה התחלת הדרך שלו הוא הגיע ממקומות הכי שיגעוניים בעולם נסע לרבנו חצי שנה חצי שנה חזר בתשובה נסע לרבנו הוא חזר מרבנו שאלתי אותו איך היה? אמר לי ככה, אמר לי אתה לא יודע מה זה צדיק האמת. הוא אומר אתה יודע איזה השגות השגתי בצדיק האמת? אתם לא יודעים מה זה צדיק האמת. אמרתי לו, אמרתי לו הרי אני יושב כתלמיד לפני רבות תגלה לי את ההשגות שלך. אני בטוח שאין לי השגות כמוך בצדיק האמת. זה, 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 הורדת את זה מאדם קדמון, משורש כל הבריאה הורדת עכשיו השגות. מדוע? אני באמת לא אמרתי את זה, לא התכוונתי לצחוק, אמרתי את זה ברצינות. קצת עם בדיחות אבל התכוונתי ברצינות שדבר ספר לי מה השגת למה אתה הגעת אתה אתה הגעת ממש עד הקבר של יוסף הצדיק הוא נמצא בקרקעית אני מכיר אותך אתה באמת היית בקרקעית והגעת לשם הגעת ל, לעצם הציון של הצדיק האמת אנחנו שחינו שם למעלה ראינו את זה מרחוק זה הספיק לנו אבל אתה זכית לרדת עד הקרקעית ולפגוש שם את הקבר של צדיק האמת אז זה זה הבחינה של הצדיקים שמקבלים לעצמם איסורים ש כפשוטו הם נמצאים בקרקעית של כל הבלבולים של העולם בקדושה כמובן נוראית זה הצדיקים האמיתיים בחייהם וכל שכן הזוהר הקדוש אומר אחרי פטירתם כבוד צדיקים הם פועלים להעלות את כל הנשמות פועלים להעלות את כל הנשמות מהבלבולים הכי גדולים לכן החמה אומרת ללבנה זה הדרך שלך ללכת לשם ולקחת את, את האבק תתחברי החמה אומרת ללבנה זה לנו לנשמות ישראל תתחברו עם הצדיקים שמוכנים, שקיבלו על עצמם איסורים, ברגע שתתחברו ותתקשרו איתם, תראו איזה ניסים ונפלאות הם יועילו לכם כי שם הרפואה, האבק שלהם, זאת אומרת כל התורה והדעת שלהם, זה הרפואה של כל נשמות ישראל, אדם רק זוכה לשים אבק הזה על הרגליים שלו, מיד, זה הבחינה שהוא מקבל פתאום דעת אחרת לגמרי, זה הבחינה שהוא פגש את הארון של יוסף, בשל תחתיות, בעומק היעור והנילוס, אז ה... זה אומר את החמ"ל הלבנה. לפני שנים למדנו את, ה... למדנו את הסיפור הזה בקריאת ספר ואז דיברנו את הנקודה הזאת ש... אז היה שם אברך ליטאי. אתם יודעים, אני לא יודע אם אתם מכירים את הליטאים, אבל אם הליטאים מבינים שזה אמת, אז אנחנו לא יכולים להתחרות באמת שלהם. הם הולכים איתה עד הסוף. הוא שמע את זה, קיבל, הבין שזה אמת, חזר... נסע איתנו לראש השנה לאומן, פגשתי אותו באומן, הוא אמר לי, אתה יודע מה עשיתי? אמרתי לו, מה? תשמע, הוא שמע שתי בחינות אז בחינה אחת אני מספר הוא אומר הגעתי לציון של רבנו היה, זה היה לפני כניסת ראש השנה היה, בדיוק, היום כבר היום גם מלא גם בכניסת ראש השנה אבל לפני שנים היה כמעט הציון היה ריק לגמרי לפני התפילה של ראש השנה ערב ראש השנה הוא אומר הגעתי לשם הציון היה ריק הוא אומר קודם כל ירדתי על ארבע אמרתי לרבנו רבנו בהמה הגיע למקום הקודש ת, תהיה הרועה שלי הוא אומר לאחר מכן היה הרבה אבק על הרצפה כל היום מה כולם צעקו תיקון הכללי היה הרבה אבק על הרצפה הוא אומר לקחתי מהאבק שהיה בציון פיזרתי אותו על הרגליים שלי אמרתי זה האבק של הצדיקים שמקבלים על עצמם איסורים אני מכוון שעכשיו יימשך לי רפואה שלמה על ידי זה אמרתי לו תראה אתם הליטאים כשאתם מתקרבים לרבנו אנחנו חייבים להתבטל אליכם לגמרי זה ההשגות, שאף ברסלבר מתקופת <laughs> רבנו <הרבן laughs> עוד לא השיא כאלה השגות של הליטאים <laughs> כזאת <laughs> רפואה להמשיך אלא הבחינה של הרגליים. אז החיגר שמע את כל זה ומיד הגיע לדרך של הצדיקים שהם שמקבלים על עצמם איסורים ושם את זה על הרגליים שלו ומיד מיד התרפא. רבנו אומר מיד הוא התרפא והרפואה הזאת זה כבר רפואת הנפש. אז ברגע שהיהודים התרפא מיד הוא בעצמו הופך להיות צדיק גדול ככה זה הכלל. האדם יכול להיות ארבעים שנה העם הארץ הכי גדול ולשנוא את כל התורה והתלמידי חכמים ואחר כך, כך הוא יהיה שורש וראש כל התלמידי חכמים ככה זה בעולם ברגע שאדם מתרפא אז הוא הופך מיד להיות ראש ראש לכולם אז הבן אומר שהחיגר התחיל עכשיו במה שהוא התרפא התחיל לעסוק בתיקון העולם מה הוא עשה לקח אבק מכל הדרכים ועשה לו אגודות אגודות הכוונה לקח שקיות לקח אבק של הדרך של צדיקים לקח אבק של הדרך של משוגעים לקח אבק של הדרך של האפיקורסים וכן הלאה ויישב עצמו ללכת לדרך של הגזלנים והוא הגיע לדרך של הגזלנים וטיפס שם על עץ גבוה לראות מה יהיה אבל לפני שהוא טיפס על העץ מה הוא עשה הבן אומר לקח את האבק של צדיקים עם האבק של משוגעים ערבב אותם ביחד ופיזר את זה על הדרך שהגזלנים הולכים הגזלנים באו הוא ישב על העץ להסתכל ועכשיו הוא מתקן את נשמות ישראל הוא הפך כבר להיות הצדיק אז עכשיו הוא על הדרך, על הדרך שם באו הגזלנים והגזלנים רבנו מרמז על כל הבחינות שלנו שהיינו בצד כל אחד לפי פגנתו היה בצד השני עכשיו הולכים על הדרך של הגזלנים על הדרך, הדרך. ופתאום מתחילים לדרוך על דרך של צדיקים וגם על, על האבק של צדיקים והאבק של משוגעים כי זה מעורבב ביחד אומר רבנו ברגע שהם הלכו על זה מה קרה להם מיד נהיו צדיקים משוגעים אז מה זה הבחינה הזאת של צדיקים משוגעים כשפעם אחד העיר בהם להיות צדיק והתחילו לצעוק על נפשם מה עשינו כמה גזלות גזלנו וכמה פגענו בבני אדם אבל מחמת שהיה מעורב שם הפול האבק של המשוגעים נעשו צדיקים משוגעים והתחילו לריב אחד עם השני אבל ברגע שהוא היה צדיק האבק של הצדיק העיר בו אז הוא אמר חטאתי, אביתי, פשעתי, אני רוצה לעשות תשובה. אבל ברגע שהוא היה משוגע, מיד הוא אומר, הבן אומר, אומר, הם התחילו להאשים אחד את השני. אז הוא אומר לשני, אתה אשם בכל. ועד שהם רבו אחד עם השני, והתחילו להרוג אחד את השני. ואז, ואז הבן אומר, ואז הבן אומר, שהם נהיו, הבחינה שהם נהיו צדיקים משוגעים. יש פה, בעזרת השם, בשבוע הבא, בעזרת השם נמשיך בזה, אבל יש פה, רבנו מרמז כמה וכמה רמזים מאוד מאוד עמוקים. כי לכאורה, אם עכשיו אתה הצדיק, שאתה רוצה לעזור לנשמות ישראל, שנקראים מבחינת גזלנים, הכוונה שהם במקום של העץ הרעה, למה אתה מפזר להם אבק של צדיקים משוגעים? ות... של... גם של משוגעים, ת... ת... תפזר תחתם אבק של צדיקים. זה אומר רבנו, אומר רבנו, רבנו מרמז לנו. קודם כל, תדעו לכם, בדור האחרון האדם הדרך של התשובה זה הדרך שאדם יהיה צדיק משוגע בשמונה בבוקר הוא רוצה להיות רבי שמעון בר יוחאי הבוקר הוא קם מוקדם הוא טבע לפני הנץ התפלל בנץ הניח תפילין רש"י רבנו תם שאיכשהו הניח תפילין ראש, רבנו תם קיבל מוחין דה גדלות זה מוחין דה אבא עלה לחוכמה דה עולם האצילות עכשיו הוא רבי שמעון בר יוחאי שעה אחרי זה הוא רוצה להיות האדמו"ר של ה, כמה כיתות של התאוות של הגויים, הוא רוצה ללכת ללמד אותם, הוא אומר הגויים לא יודעים איך לעשות תאוות אני צריך ללמד אותם, הם, כי גוי לא יודע, גוי בשום דבר הוא לא כמו יהודי, אם יהודי הולך בקדושה כי מציון תצא תורה ודבר השם מירושלים, אבל אם יהודי, הולך לצד השני הוא מלמד את הגויים, הם, יודע, הם יודעים לשכלל את התאוות, לפתח רעיונות חדשים, חייבים את המוח היהודי ואת הלב היהודי שיבער שמה, אז אומר רבנו, הלימוד הראשון שרבנו מלמד אותנו פה שהתשובה כראשי נתקרב למשיח צדקנו תהיה בבחינת צדיקים משוגעים פעם כך ופעם כך ברגע אחד אדם צדיק פעם רגע אחד אדם משוגע לכן רבנו אמר את זה ככה האדם בדורות האלה פעם מלאך פעם גלח גלח זה כומר אז רבנו אומר יעבור על האדם שאתה תרצה להיות מלאך אבל לא מעט אתה גם תרצה להיות כומר תדע לך זה הדרך של התשובה עוד נדבר למה זה צריך להיות ככה אבל זה הדרך זה הדבר הראשון שרבנו מלמד אותנו דבר נוסף רבנו אומר לנו פה דבר נפלא מאוד אז אמרתי מידית שלי את הדבר הזה. בן אומר שהעיר בהם העניין של הצדיק, מה הם אמרו? אשמתי, תעזור לי לעשור בתשובה. כשהוא היה משוגע הוא האשים את השני. אז אמר לי ידית שלי, הוא אומר, מכאן רואים שברגע שאדם מאשים את השני, עכשיו הוא משוגע. זה תדע לך, תמיד כשאדם מאשים מישהו הוא בחינת משוגע. ראינו את זה הרבה פעמים, רואים את זה בבעיות של שלום בית. אם יש קצת שכל, אז האדם אולי יש לו טענות לצד השני. הוא, לה, היא, לא, יכול להיות מה קרה בזה. אבל אז אבל מה אבל הוא גם מבין אני לא, לא מדובר פה ב... מדובר שהצד השני הוא עשה מחמם ואני המלאך סתם היגיון פשוט אז אדם מבין גם לי יש מה לתקן תמיד בהתנצחויות במריבות אדם צריך להתבונן מה יש לי לתקן אם האדם מתבונן מה לי יש לתקן אז הבן אומר זה הבחינה של הצדיק אבל אם אתה הולך וכל הזמן מאשים את הצד השני תראה לך עכשיו אתה משוגע אז כל פעם שאדם הולך ומאשים את האחרים אז עכשיו הוא בחינה מאיר בו האבק של המשוגעים עכשיו הוא נהיה המשוגע אז זה הלימוד השני שרבנו מלמד אותנו בנקודה הזאת ובעזרת השם נתבונן בדבר הזה מדוע האדם צריך לעבור את הבחינה של צדיקים משוגעים זה הדרך אנחנו רואים את זה בדור שלנו היום בצורה מאוד חדה וחריפה ויש תקופות שאדם כל, כל כולו קודש הקודשים באמת הוא קודש הקודשים בתקופה הזאת רק רוצה את השם את התורה ותפילה והתבודדויות ו... אבל עוד מעט הוא גם יהיה משוגע זהו ככה זה הדרך זה חוק זה חוק זה... אז היה לי ידיד יש לי ידיד הוא גר בארצות הברית הפעם אמרתי לו אתה יודע שהסיפור הזה על הצדיקים משוגעים זה נכתב במיוחד בשבילך זה, זאת, אתה האב טיפוס של כל הצדיקים המשוגעים בדור הזה שמאיר לו הצדיק זה אין הוא קודש הקודשים כפשוטו יום אחד הוא התקשר אליי בסוכות בארה״ב אז דיברנו הוא אומר לי אתה חושב שהשבעת הרועים נמצאים אצלכם בזה בארץ ישראל בירושלים אמרתי לו למה אז איפה הם? הוא אמר לי מה פה בארה״ב בסוכה שלי בסוכה שלי כל יום כל השבעת רועים באים לבקר אותי בסוכה הוא אומר לי אני לא יוצא מהסוכה כל השבעת ימים אני לא יוצא מהסוכה אני אומר לחברים שלי אתם רוצים לדבר איתי תבואו לפה בן אדם לא כל כך מאוזן, אז לא, אנחנו החברים הכי טובים בעולם, אבל אני אומר לו את האמת, אתה לא מאוזן, אבל אז באמת בתקופה הזאת, חזר המאומן, זו הייתה שנה שחזר המאומן, היה קודש הקודשים, אז תוך כדי השיחות אמרתי לו, אבל אתה יודע, אנחנו חברים טובים, אני אומר לך, אתה יודע, זה לא כל הזמן עלייה רוחנית, אמר לי כן, אני יודע, זה לא כל הזמן עלייה רוחנית, יש ירידות, אז הוא הבין, יש ירידות, בסדר אז יהיה לי קצת, לא ארגיש שכל השבעת רועים מגיעים, רק רועה אחד יגיע לסוכה, לא כולם יגיעו, ככה הוא חושב שזה ירידה רוחנית, אבל הוא לא ידע מה זה נקרא ירידה רוחנית, פתאום נעלם איתו הקשר, לא מתקשר אליו, לא עונה, הוא לא מתקשר, נעלם חודש ימים, הבנתי שעכשיו הוא עובר את הבחינה של המשוגעים, <laughs> דיברתי איתו אחרי זה, אחרי חודש הוא התקשר אליי, <laughs> זה, אמר, אמרתי לו, כשאתה צדיק אתה הצדיק הכי גדול בעולם, כשאתה משוגע אתה המשוגע הכי גדול בעולם, הגיע למקומות הכי נוראים בעולם סמים, לאס וגאס, כל השיגונות של כדור הארץ הוא הגיע. אז אחרי שהוא סיפר לי את כל הסיפור הזה אמרתי לו אתה יודע סיפרתי לו שיש כזה מעשה עוד לא הכיר את זה מעשה בחיגר. אמרתי לו אתה החיגר אתה, אתה הצדיק המשוגע שהכי גדול בדור הזה שאתה עובר, שאתה עובר צדיק אז אתה הצדיק הכי גדול כשאתה עובר בשוגע, אתה משוגע אתה המשוגע הכי גדול בעולם. אז הוא <coughs> <coughs> <אז> אמר לי תשמע תגיד, הוא שאל אותי שאלה, הוא באמת התאמן ברצינות השאלה הזאת, אמר לי תראה קודם כל אני רואה שבעיקר מי שעובר את המצב הזה זה חסידי ברסלב, אמרתי לו אתה צודק באמת החוש מראה, אמר לי תגיד, היה לו איזה רעיון, אולי כשאני אתחיל להרגיש את הירידה הזאת אולי אני אלך לוויז'ליץ, אולי אני אהיה תקופה עכשיו חסיד ויז'ליץ, לא יעבור עליי כאלה שיגודות, אמרתי לו תשמע זה השגות אלוקות, אתה איך שאתה מתחיל להרגיש את הירידה מיד אתה הולך לחסידות אחרת לך לוויז'ניץ, תכריז, תתפלל בסגלון של ויז'ניץ, אתה תלבש בגדים של ויז'ניץ, תגיד, אני חסיד ויז'ניץ, אני לא חסיד ברסלב, אולי יצה רעה, לא אשים לב אליך. אז הוא ניסה את זה, הוא ניסה את זה, הוא אמר לי, לא, זה לא, לא הצליח, זה לא הצליח, זה לא, הוא מתוחכם, היצה רעה. אמרתי לו, תראה, יכול להיות שלאנשים אחרים זה כן היה מצליח. אותך הוא מכיר כבר כל כך הרבה שנים אתה היית גדול החסידים שלו בדור הזה זה, אתה, אתה יודע שאף אחד לא היה, זה, לא היה בדבקות עם הסמך מהם כמוך אמר לי כן זה אני מודה אז זה לא הצליח אז לפני זה היה לפני ארבע שנים ארבע או חמש שנים בראש השנה נפגשתי אותם בראש השנה הוא אומר לי תראה השנה אין לי שום חיות אין לי שום דבר לא, אני מגיע לציון אין לי שום התעוררות הלב עכשיו אני יודע זה צריך להבין אם אין לו התעוררות הלב זה מסוכן אצלו, אתה לא יכול לדעת מה הוא יעשה. שהוא נהיה משוגע, הוא נהיה המשוגע הכי גדול בעולם, אז זה סכנה, בפרט שזה באוקראינה, זה לא פשוט, אמרתי, אני יודע לאן הוא יכול להגיע, אם ה... זה... אז הוא בא, הוא בא תתן לי עצה. עכשיו אני, הוא תוך את זה שהוא מדבר איתי, אני אומר, ככה, בלב, אני אומר לקדוש ברוך הוא, תראה, חייבים למצוא לו איזה עצה על היהודי הזה, אם לא יהיה לו עצה, אתה יודע, הוא מסוכן, הוא לא... זה לא בן אדם רגיל. אז הוא אמר לי, מה אני אעשה? אז ככה נפל לי רעיון, תיקח כיסא אם אתה אוכל תשב על כיסא ותתחיל לספר לרבנו בדיחות הוא מאוד אוהב לספר בדיחות מה זה? כי הוא אמר לי אין לי חיות אני לא יכול להגיד תיקון הכללי לא כלום אני לא יכול לעשות שום תפילה שום דבר אני בא כאילו אני מת אמרתי לו טוב אתה הרי אתה מומחה גדול בזה לספר בדיחות אמרתי לו לך תספר לרבנו בדיחות הוא הסתכל עליי עכשיו הוא אמר כנראה הוא צדיק משוגע עכשיו הוא המשוגע עכשיו תגיד מה אפשר לספר לצדיק האמת אפשר לספר בדיחות? אמרתי לו כן מותר הוא לפעמים תראה באים מבקשים לנו את כל הבקשות שבעולם מדברים איתו את כל הדיבורים שבעולם אף אחד עוד לא סיפר לו בדיחות לך תנסה תראה תספר לו בדיחות הוא בא אליי למחרת אומר לי תשמע אני רוצה להגיד לך האור הכי גדול בעולם שקיבלתי בציון של רבנו זה היה ככה הוא אומר פשוט לא היה לי שום חיות התחלתי לספר לרבנו בדיחות התחלתי לצחוק בעצמי מהבדיחות ואני שומע כביכול כן אני שומע כביכול שגם רבנו עכשיו נהנה מהבדיחות האלה ושמח ואומר אתה יודע איך זה פתח לי את הלב הוא אומר עשיתי שעות של התבודדות של תפילות בציון אז כל מי שמרגיש שאין לו חיות בציון שינסה את זה יספר לרבנו בדיחות אולי אפשר להביא ספר בדיחות להתחיל לספר לרבנו מי שלא מכיר יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יעזור לנו בשמחה באמונה בקדושה בטהרה להגיע לגאולה